שלום לכם, תודה רבה שהצטרפתם אלינו לשלוש ברשת. מתחילים עם עדכון חדשותי קצר, מיד לאחר מכן נעבור על מיטב הציוצים, הפוסטים והנושאים הבוערים ברשתות החברתיות. תחילה לתחקיר התקיפה של לוחם הקומנדו במהלך הניווט, הותר לפרסום לפני זמן קצר, התחקיר הוצג לרמטכ"ל, קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, צהריים טובים לך. כן, צהריים טובים גם לך, יונתן. בהחלט דברים נוקבים וברורים שקובע התחקיר הזה. למעשה דברים שאמרנו אותם כאן בימים האחרונים גם בערוץ 20. התחקיר קובע בשורה התחתונה וגם הראשונה שהחייל פעל כיאות בכל הנדרש, פעל בכל הכוח. הרמטכ"ל גם אומר בצורה מפורשת, הנהלים היו מאוד ברורים, ולכן החייל פעל בתוך כל הטווח הזה של הנהלים בצורה המיטבית. ראוי, אומר הרמטכ"ל גם, שילמדו את התחקיר הזה וילמדו את הנושא הזה בכל בסיסי צה"ל. אם נלך ל-2-3 שורות מתוך התחקיר, מדובר באותו לוחם של חטיבת הקומנדו מיחידת אגוז, שמבחין בשני ערבים שהולכים לקראתו, שמים לב אליו, כאשר הוא מבחין בהם פעם שנייה. הוא מחליט להוציא את המחסנית מתוך הנשק שלו כדי להילחם בהם. בסופו של דבר הם מצליחים לאחר מאבק לא פשוט לחטוף לו את הנשק, אבל מבחינתו עשה את המיטב מבחינת מערכת הביטחון ומבחינת היכולות שלו. נזכיר שהמחבלים עלינו נעצרו. נעצרו, כן, גם בבית משפט. קובי, אנחנו ודאי נדון עוד בהשלכות של האירוע הזה בהמשך. תודה רבה לך. תודה, יונתן. עכשיו לענייני הקורונה, לאור מגמת התחלואה החיובית וירידת מקדם ההדבקה ל-0.9, ה-R, במשרד הבריאות נערכים לפעימה הרביעית של ההקלות ופתיחת המשק כבר בתוך שבועיים. בין ההקלות, הגדלת מספר האנשים שיוכלו להתקהל באירועים במקומות פתוחים וסגורים. גם מסעדות, ברים ומתחמי תרבות יוכלו להכניס מספר גדול של לקוחות בכפוף לבדיקות מהירות שיוצבו בכניסה למתחמים. מוקדם יותר היום, אמר פרויקטור הקורונה, פרופסור נחמן אש, כי הוא מעריך שלא יתקיים סגר נוסף לפני חג הפסח. זאת בניגוד לדבריו בשבוע שעבר, אז הוא סבר כי קיים סיכוי לסגר רביעי כבר לפני הבחירות. ולמרות האנימה החיובית, אש סייג את דבריו ואמר כי דבר אינו בטוח. אני חושב שכבר אנחנו נמצאים שבועיים לפני הבחירות והמגמה של הנתונים הם בירידה, אז אני מעריך שלא עד הבחירות או עד פסח לא יהיה פגם נוסף. בהקשר של הבידודים, אנחנו דווקא דחפנו להגברת האכיפה והמשטרה עושה יותר בתחום הזה. בהקשר של התו הירוק, היכולת האכיפה היא כמובן הרבה יותר נמוכה, זה היקפים הרבה יותר גדולים, וצריך לסמוך על הציבור, צריך לסמוך על בעלי המסעדות, צריך לסמוך על מי שנכנס למסעדה. כן, ועוד בענייני הקורונה, מליאת הכנסת אישרה היום בקריאה ראשונה את הצעת החוק לתיקון חוק הסמכויות המיוחדות להתמודדות עם נגיף הקורונה. החקיקה למעשה תאפשר פיקוח אלקטרוני לחוזרים מחול המחויבים בבידוד ביתי. כעת החוק יועבר לוועדת חוק חוקה ומשפט להכנתו לקראת קריאה שנייה ושלישית. ולעניין הבא, ראש הממשלה בנימין נתניהו צפוי לטוס מחר לביקור ראשון באיחוד האמירויות. נתניהו ביטל מספר הצהרות בחירות ברחבי הארץ ובמקומן הוא ייפגש באבו דאבי עם יורש העצר האמירתי מוחמד בן זייד. ועכשיו תחזית מזג האוויר, הערב והלילה ללא שינוי ניכר בטמפרטורות, מחר תוגש ירידה ניכרת ולקראת ערב יחלו גשמים שיתפשטו בהדרגה מצפון הארץ לצפון הנגב, חשש קל לשיטפונות במדבר יהודה, הגשם צפוי להמשיך עד ליום שישי בשעות הבוקר. עד כאן עדכון החדשות, ועכשיו שלוש ברשת, מעברון, מתחילים. טוב, נתחיל בקצת פוליטיקה, כי איך לא 13 ימים לבחירות 2021, חשבונאות הגושים נמשכת במרץ, ועוד מעט הקשיות נשלפות לשתיית מנדטים בין מפלגתית. אחרי שראש הממשלה נתניהו הודיע שישקול עימות עם יאיר לפיד, אם יושב ראש יש עתיד יודע שהוא מתמודד לראשות הממשלה, גם גדעון סער יצטרף לחגיגה. יושב ראש תקווה חדשה, קרא, ביבי, אל תתחבא מאחורי לפיד, ממה אתה מפחד? בוא לאימות. הצהרה של סער היא שמספר שעות לאחר מכן התפרסם סקר ראשון שחזה לו מספר מנדטים חד ספרתי, 9 בלבד, 9 מנדטים בלבד לפי סקר ערוץ 13. כמובן שהצייצנים קפצו על המציאה, כותב שמעון ריקלין שלנו,
מנסה להבין מדוע מישהו שמקבל חד ספרתי בסקרים כמו גדעון סער מבקש אימות טלוויזיוני עם ראש הממשלה. אכן קשה לראות את סער ממשיך למצב את עצמו כמועמד לראשות הממשלה עם מספר כזה של מנדטים, אבל גם ימינה לא רחוקה משם, ולמרות זאת בנט ממשיך להציג את עצמו כמועמד. בכל אופן, לא רק בימין, גם בשמאל נרשמה שמחה לעידו של סער, כך כותב אלדד יניב. ההתרסקות של סער והנזל וגרטל, הוא מתכוון להנדל והאוזר, מ-22 מנדטים ל-9 והיד עוד נטויה, זה מצוין, הליברלים חוזרים ללפיד, סער, במקום להקים את קדימה 2.0 ולייצר תקווה חדשה, הקים את התחייה 2.0. אולי נלכו המנדטים האלה? אולי לירון זליחה? הסקרים לא מנבים לו מעבר של אחוז החסימה, אבל אמש בסיפור המרכזי, הוא טען שהתמונה קצת שונה ממה שאומרים. לכן כאשר אתה רואה בסקרים האינטרנטיים שיש לנו כביכול 3 מנדטים, יש לנו למעשה 4 ו-5. וכשאתה רואה את מרץ עם 4 מנדטים, יש להם אולי 3, וכנ"ל גנץ. Okay. גנץ ומרץ לא עוברים, אנחנו זליחה. עוברים. זליחה אופטימי, הולכים על חבל דק סביב אחוז החסימה. עכשיו אנחנו עוברים לכתבנו הפוליטי-מדיני, הלל ביטון רוזן, מכנס מנהלי מוסדות הציונות הדתית באלת. שלום הלל. שלום יונתן, צהריים טובים. צהריים טובים, איך מזג האוויר עובד על השיזוף? מזג האוויר חם, להבנתי בכל הארץ, אבל באלת חם במיוחד, בהחלט מרגישים את הקיץ, פחות עובדים על שיזוף, יותר עובדים פה בשיתוף פעולה עם כנס מנהלי מוסדות החינוך בציונות הדתית. אני יכול להגיד לך שיש פה באמת ימים משמעותיים מאוד, הרבה שיחות משמעותיות בכדי לקדם את תחום החינוך שכל כך זקוק לכך בציונות הדתית. הוא בכלל גם אמורים להגיע לכאן מספר אנשי ציבור ופוליטיקאים, ביניהם נפתלי בנט, איילת שקד, אלון דודי, ראש עיריית שדרות שגם הוא מועמד מסיעת ימינה, ואולי יפתיעו נוספים ממפלגות נוספות. אוקיי, וגם יהיו שידורים חיים של ערוץ 20 משם כמובן. בוודאי, שידורים חיים, גם בועז גולן וגם יערה זרד, המגישים שלנו, יהיו כאן כחלק מהכנס. היום בשעה 7 אנחנו נעביר את השידור החי, מחר בבוקר, בוקר טוב ישראל עם בועז גולן, גם כאן מעלת בשידור חי, וכמובן לכל התפתחות או איזושהי הפתעה שיכולה ככה להגיע מהעיר הדרומית, אנחנו נהיה כאן וכמובן שנדווח ונשדר לכם. אגב, הסתכלתי בתוכניה, ראיתי שמחר בבוקר אחרי בועז יש שיעור זומבה, אבל אני מניח שזה כבר לא קשור לשידור שלו. שיעור זומבה פחות קשור לשידור שלו, אבל אנחנו בהחלט אולי נמליץ לו להשתתף בשיעור הזה, אנחנו חושבים שזה יכול מאוד להתאים לו. אוקיי, הלל, הזכרת את כל הפוליטיקאים שמגיעים מימינה ומתקווה חדשה, אז מה, בעצם מנסים אולי גם לגייס שם קצת מצביעים? כן, ללא ספק מנסים לגייס מצביעים ובעיקר לרתום איזושהי אהדה וגם תמיכה רחבה. ברור לכולם כבר מזה מספר חודשים שהאקס פקטור של הבחירות הללו בהחלט יתאחד שיהיה הציונות הדתית. יש מפלגה שלקחה את השם הזה, הציונות הדתית, לרשימה שלה, מפלגה של סמוטריץ' והאיחוד כמובן ביחד עם בן גביר ונועם, וכמובן שיש את מפלגת ימינה שמתיימרת גם היא לייצג את הציונות הדתית, ועוד מפלגות מקרב הימין, גם מפלגות החרדיות אומרות שזה הבית של מי שהיהדות חשובה לו, וגם כמובן מפלגת הליכוד. כרגע בעיקר יש כאן נציגות של מפלגת ימינה, שאלה באמת אם יהיה לזה השפעה משמעותית גם בעוד פחות משבועיים. טוב, הלל, אתה תמשיך לעדכן אותנו משם. תודה רבה לך, הלל ביטון רוזן, כתבנו הפוליטי-מדיני. תמשיכו בעבודתכם. בשמחה רבה. המשך יום נעים. אחלה יום. טוב, אז עוד קצת מהפוליטיקה והבחירות, אבל הפעם לא שלנו, הבחירות שמתרחשות ממש קרוב אלינו להנהגת חמאס. אחרי 3 סבבים, יחיא סינואר לא מצליח לזכות במרבית הקולות. כך כותב ג'קי חוגי, פרשן גלי צהל לענייני הערבים, הדרמה הגדולה מכפי שהיא נראית, גם אם סינואר מצליח להתגבר על המתחרה שצץ לו לפתע, המסר ברור, חמאס זזה ימינה. ניזר אוודאלה הוא איש האגף הניצי, ואם זכה לתמיכה שכזו, עשויה להגיע לחילופי גברי. זה אומר שבתוך התנועה יש מחנה שלא מרוצה מהפרגמטיות של סינואר.
ישראל לא יכולה לעשות דבר אלא בחירות פנימיות בתוך חמאס, אבל די ברור שהיא מעדיפה את סינואר. כן, מי היה מאמין שסינואר הוא האפשרות הפחות רעה? על הדברים האלה מוסיף דוקטור מיכאל מילשטיין, ראש הפורום ללימודים פלסטינים במרכז משה דיין. הוא מספר על התיאור של סינואר ברחוב העזתי לפני 4 שנים. פלפל עזתי, אנחנו יכולים לראות התמונה. כך סינואר נתפס, כותב מילשטיין, זה האיור והתקווה שליוו ב-2017 את בחירתו של סינואר לרשות חמאס בעזה. הרבה דיברו על הגנרל האסיר הקריזמטי שפושט מדים, עובר לחליפה וצפוי להצעיד את עזה לעתיד טוב יותר. בהמשך גם מילשטיין הוסיף שהוא שומע אכזבה עמוקה מסינואר שלא הצליח לרשום שום הישג משמעותי למעשה. פיוס, מצוקה אזרחית, צעדות השיבה וטרור הבלונים. בחירה בעוודאלה היא לא מעט מחאה נגד סינואר. 3 סבבים של הכרעה. כן, כתב התאגיד גל ברגר צייץ, בתום 3 סבבי בחירות בעזה, הפשרה המסתמנת, יחיא הסינואר, מנהיג חמאס בעזה, ניזאר עוודאלה, מנהיג חמאס בעזה החליפי. רוצים עוד אחת כזאת? הנה. זוכרים את הסקר של 13 שדיברנו עליו, שחוזה לסער 9 מנדטים? אז כתב 13, ספי עובדיה, הרים להנחתה בסקר המנדטים של קמיל הערב במהדורה. כן, מעניין באמת, הלל גרשוני ניצל את ההזדמנות והשיב לו, האם סינואר עושה קאמבק? זה נראה שכולם בבחירות כל הזמן. ועכשיו מצטרף אלינו ראש הדסק לענייני ערבים של ערוץ 20, ברוך ידיד, צהריים טובים. צהריים טובים, יונתן. כן, אז אנחנו עשינו פה, אני עשיתי פה מעין השוואה לבחירות בישראל, אבל למעשה זה בחירות פנימיות בעזה, בחמאס. כמה מאות מקורבים קובעים את העתיד של מאות אלפי עזתים? טוב, אז אתמול למעשה מתקיימות הבחירות במחוז עזה. הבחירות לחמאס מתקיימות ב4 מחוזות. מחוז העשירים, שכבר הסתיימו בו הבחירות, מחוז עזה הנוכחי, מחוז הגדה, שכפי הנראה הם כבר נמצאים בתוך מערכת בחירות, והמחוז האחרון הוא מחוז חול, חוץ לארץ. אתמול למעשה אמורים 320 חברי מועצת השורה, שנבחרו ברצועת עזה על ידי 10,000 ומעלה, של תומכי חמאס, אלו אמורים היו לבחור אתמול את המנהיג של חמאס ברצועת עזה, שגם נושא בתואר ראש הלשכה המדינית. כן. בקו הגמר מגיעים 2, יחיא סינואר מיודענו, וניזאר עוודאלה שעוד נדבר עליו. 3 סבבים כפי שאמרת, וכפי הנראה הסבב הרביעי צפוי עוד מעט ממש, ייתכן אפילו ב4. בהנחה ששני הצדדים ישמרו על תיקו, כלומר יגיעו מקסימום ל-160 לכל אחד מהם, צפויה ההכרעה לעבור כעת למועצת השורה, הערכה היא בעזה שאם זה תלוי בשורה, היא תבחר ביחיא סינואר לקדנציה נוספת של 4 שנים. ברוך, מה אנחנו יודעים על עוודאלה, על היריב של סינואר? מי הוא? אוקיי, ניזאר עוודאלה, יליד 1957, מוצא משפחתו מחממה שליד אשקלון, מוצא משפחתו של סינואר נזגיר מאל מג'דל שליד אשקלון. ניזאר עוודאלה הוא מהנדס, הוא למד באוניברסיטת עין שמס. החל משנות ה-80 המוקדמות הוא היה ראש המוג'מה האיסלאמי, שזה למעשה קומפלקס האגודות והאיגודים שהקים אחמד יסין כבר באמצע שנות ה-70. עוודאלה גם היה עצור, היה גם אסיר בכלא בישראל, בין 89 ל-95, הוא גם היה אחד מבחירי האנשי החמאס שנשאו ונתנו מול ישראל במהלך המסע ומתן לשחרורו של גלעד שליט. ואנחנו גם יודעים שהוא נחשב יותר ניצים סינואר. אבל, אני חושב שיש פה טעות בלדבר על יותר או פחות ניצי, מה שיותר רלוונטי לדעתי, ניזאר עוודאלה נחשב בתוך החמאס, ואני מוודא את זה גם בשעות האחרונות, עם גורמים ברצועת עזה, הוא נחשב מקורבו של חלד משעל. חלד משעל נזכיר, היה עד לפני 4 שנים ראש הלשכה המדינית של חמאס. משעל עומד בראש מה שמכונה המחנה הקטרי, ואל מולו מתייצב כעת בבחירות להנהגת חמאס הכללית, אסמאעיל הנייה. אסמאעיל הנייה, כזכור, גם הוא תושב עזה, יחיא סינואר, כמו אחרים בזרוע הצבאית, העבירו את תמיכתם להניה, וכעת אנחנו רואים למעשה בעזה את המבוא לקרב הגדול שצפוי בעוד מספר שבועות, בין משעל
והנה מקורבו עוודאללה לבין הנייה, והנה התומך שלו בעזה, אדון יחיא סינואר. כאשר אומרים קיצוני יותר או פחות, צריך להדגיש, מפתיע, אבל מאז שיחיא סינואר, ראש הזרוע הצבאית, מי שהקים את חוליות אל מג'ד בחמאס בשנת 89, מאז שיחיא סינואר הפך לראש חמאס בעזה, היו אפס סבבי לחימה, כפי שאנחנו מכירים אותם, צוק איתן, עמוד ענן, עופרת יצוקה וכולי. כן. ההסבר הוא פשוט, הנהגת חמאס המקומית בעזה, והיא מתכוונת לשמור את מקור הסמכות בידיה, היא הנהגה שפחות ססה לאימותים מלאים מול ישראל. אנחנו זוכרים שכמעט 3 שנים, יחיא סינואר בחר בטקטיקה אחרת, יש שיגידו אסטרטגיה של תהלוכות השיבה, כלומר, מלחמת התשה ארוכה, אבל על אש קטנה יותר, מסבבי הלחימה שהתקיימו פעם אחר פעם, כאשר משעל עמד בראש הלשכה המדינית של חמאס והחזיק את ההחלטה. ולכן הערכה היא היום, שאם עוודאללה יהיה מנהיג החמאס ברצועת עזה, ומשעל מנהיג החמאס הכללי, ייתכן מאוד שהיד של חמאס על ההדק תהיה קלה יותר. ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים, תודה רבה לך על הפרשנות הזאת. בבקשה, כל טוב. כל טוב. טוב, אנחנו נצא להפסקה על פרסומות קצרה, מיד נחזור, תישארו איתנו. שלוש ברשת, חזרנו. השבוע אחד הסמלים הגדולים והמוכרים של עולם הקולנוע זכה לרענון משמעותי, אריה שואג של MGM. כן, אתם ודאי מכירים את השאגה הזאת ואת האריה שבתמונה, אחרי כ-100 שנים שבהם נשתמשו אולפני מטרו גולדווין מאייר באריות אמיתיים, השבוע הוצג האריה הממוחשב הראשון, וזה בדיוק האריה שראינו עכשיו. מצייצת רומי פרידמן, כתבת חדשות החוץ של גלי צהל, השאגה האחרונה, MGM החליפה את האריה המיתולוגי של החברה בדמות ממוחשבת. חברת הסרטים השתמשה ב6 אריות אמיתיים מאז שהוקמה ב-1924, הבכיר בהם הוא ליאו אריה, שכיכב שם מאז 1957, וכעת הוא יוצא לפנסיה. המון שנים על המסך היו לליאו, כמעט 64 שנים ברצף. כמובן שלא כולם מרוצים מהשינוי הדיגיטלי הזה. המשתמש היז רייטנס כותב, כמו הסרטים של היום, הכל פייק, ללא רגש. פחות התחבר לגרסה הדיגיטלית. יש גם מי שלקחו את הגעגועים לאריות, אלו שהיו קודם, צעד אחד קדימה, כך כותב המשתמש סמוראי JT, נתרגם, סלץ, קופי, טנר, ג'ורג' וליאו, זוכרים אתכם ואוהבים אתכם, אני לא יכול לחכות לפגוש את האריות הללו בגן עדן, אנחנו רואים את התמונה שלהם בציוץ, ולא נשכח כמובן את טלי וג'קי, שגם הם היו בין האריות של MGM. אז מצטרף אלינו עכשיו מבקר הקולנוע רון פוגל, מהחוג ללימודי קולנוע באוניברסיטת חיפה, שלום רון. שלום, שלום. טוב, אז מפתיע ש-MGM השתמשו בכל כך הרבה אריות לאורך השנים. תשמע, אני חושב שהאריות התעייפו, אתה יודע מה זה לשאוג, לשאוג בהתחלה של כל סרט? זה לא פשוט, כן. גם בהרבה מאוד בתי קולנוע. כן, אבל תראה, העולם הולך לכיוון של וירטואליה, של CGI, משתמשים בזה יותר ויותר, אז אך טבעי שגם אריה רגיל, אתה יודע, יש פה זכויות בעלי חיים ועניינים, יחליפו בהדמיה ממוחשבת. היום הטכנולוגיה של הדיפ פייק תופסת תאוצה, למשל בסרט זוכה האוסקר הספר הירוק, כשאתה רואה את מהרשאה אלי מנגן על הפסנתר, זה לא הוא, זה פסנתרן שהלבישו עליו את הפנים של מהרשאה אלי, וככה חסכת את מה שהיו פעם עושים, מצלמים עד היד, ואחרי זה מדביקים ידיים של פסנתרן. זה נוח, זה שימושי, אתה לא צריך להשתמש בחיה או בשחקן שלא יודע לעשות כל מיני דברים, ולכן זה צובר תאוצה. כן,
כן, דיברת על פסנתרן בדיוק, אבל אירוע דמיה של משהו אחר שם, גם כן נחמד, כלבים ב-CGI. אבל רון, אני רוצה להתקדם איתך, זה הרבה יותר מרק טכנולוגיה של גרפיקה ממוחשבת, גם שחקנים שמזדקנים, אנחנו יכולים לראות אותם עוברים תהליך של הצערה דיגיטלית, אולי בכלל הם יוחלפו לחלוטין, למה שזה לא יקרה בעצם? אני חושב, תראה, כמו שאין תחליף לדעתי ללכת לבית הקולנוע ולראות שם סרט, מאשר לראות בבית בסטרימינג, אתה רוצה בסוף לראות שחקנים אמיתיים, מה שעשו ב-The Irishman, יש לי בעיה לראות את דנירו פתאום מצעיר, או את כל הסופר על האבנג'רס למיניהם, את קפטן אמריקה שמצעירים אותו, זה קצת בעייתי, זה מוריד, הקולנוע הוא אשליה, אבל זה לדעתי לקחת את האשליה יותר מדי, זה אפשרי, צריך להשתמש בזה במסורה. אתה יכול אבל לדמיין עתיד קולנועי, למרות מה שאמרת שבו האולפנים הגדולים של הוליווד, אני לא מדבר איתך על הפקות קטנות, הפקות אינדי, שהאולפנים הגדולים יפסיקו לחלוטין להשתמש בשחקנים אמיתיים ויעברו להדמיה? קודם כל אני לא פוסל את האפשרות הזאת, אבל אני חושב שזה ייקח הרבה מאוד זמן, כי הקהל ירצה לראות דברים, בתוך האשליה הוא ירצה לראות דברים אמיתיים, מה שג'יימס קמרון עשה באבטר, זה צעד בכיוון הזה, וזה הסרט השני הכי רווחי בכל הזמנים, מראים פה קטעים מפארק היורה וכו'. כשאפשרי, כדאי להשתמש בזה, זה יפה, זה מבדר, אבל עדיין, בתוך האשליה צריך לשמור על מציאות, כמו שחקנים אמיתיים לדעתי. עולם חדש ומופלא, רון פוגל, החוג ללימודי קולנוע באוניברסיטת חיפה, תודה רבה לך. א', זה אני באמת פה דרך אגב. כן, לא הדמיה, להתראות. ביי. עד כאן שלוש ברשת, מיד אחרינו 20 לייב עם שמעון ריקלין. תשאלו אותו שאלות בעמוד הפייסבוק של ערוץ 20, תנסו אפילו להתקיל אותו, יהיה מעניין. המשך צפייה, מענה.